אתם עומדים להתגרש. מה חשוב לכם לדעת? מה מטריד אתכם? כמה מזונות תשלמו? איך התחלקו הימים עם הילדים? איך התחלק הכסף והרכוש? אתם לא ישנים טוב בלילה. הראש טרוד במחשבות. נתנו לי ביטחון, היה לי שקט נפשי, ישנתי טוב בלילה, הייתי רגוע, ידעתי מה הולך להיות ולאיפה אני נכנס. אז למי שלא מכיר, אני עורכת הדין תום אגם משקורי, שותפה במשרד עורכות הדין תום ורויטל. אני מבינה את הפחדים, אני מבינה את החששות. זה בסדר ולגיטימי לגמרי להרגיש ככה. הליך גירושים זה הליך לא פשוט בכלל. הוא יכול להיות מאוד אמוציונלי ורגיש. הדבר הקשה ביותר זה חוסר הוודאות. זה היה תהליך מאוד אמוציונלי, ומהבחינה הזאת תום ורויטל מאוד הרגיעו אותי והסבירו לי לפרטי פרטים מה הולך להיות ואיפה אני עומד. מעבר למקצועיות של תום ורויטל, קיבלתי מהם יחס אישי וחם. ההתמחות העיקרית אצלנו במשרד היא דיני משפחה. עברו אצלנו מאות לקוחות. הצגנו מאות תיקים. הדבר החשוב ביותר מבחינתנו זה לתת לכם ביטחון. אצלנו תקבלו מקסימום תוצאה וודאות. הדבר שמניע אותנו זה לתת ללקוחות שלנו את התוצאה המשפטית הטובה ביותר. אנחנו מלוות אתכם יד ביד. אם אתם נמצאים לפני הליך גירושים ואתם חוששים ונמצאים בחוסר ודאות, אני מזמינה אתכם לשיחת ייעוץ ללא עלות. אני ממליץ לכם בחום על משרד עורכות הדין, תום ורויטל. אז בואו נעשה את זה פשוט. לחצו כאן למטה, מלאו את הפרטים שלכם, ואנחנו נחזור אליכם לשיחה ראשונית ללא עלות, שבה נבין את תמונת המצב שבה אתם עומדים כרגע. נפרק את החששות, את הפחדים, וביחד נבנה אסטרטגיה משפטית שתוביל אתכם אל הדרך הנכונה. עד אז, אני מאחלת לכם המון בהצלחה.